נדיבה בזה שאני מחפשת מה המכרז שהיה. עכשיו, שימו לב, הפרסום היה שהמכרז אומר שהמפעיל הזה, שהמכרז שלו היה, זה עלה פה לדיון, לא היה רק הפסקת האירוע, הוא מקבל גם לנהל עבור כל אירוע, זה פורסם, דרך אגב, אני לא אשכח, שהוא מקבל עבור כל אירוע לפי המכרז. זה לא סודי, המכרז מפורסם באתר שלכם. הוא מקבל עבור כל אירוע עד 1.5 מיליון שקל בתוספת מע"מ. אני קיבלתי את המידע הזה. אני קיבלתי על כל אירוע 1.5 מיליון בתוספת מע"מ. זאת אומרת שהביאו את זה בבית מכרזים, לא דיברו איתנו על האירועים. לא דיברו איתנו על זה שהוא גם מקבל כל שנה 1 מיליון שקל בתוספת מע"מ אישור המועצה עבור פיתוח. לא מספיק שהשקענו שם עשרות מיליוני שקלים פיתוח ובכלל, כל שנה הוא מקבל עבור זה תוספת. ולא דיברו איתנו על זה שהוא מקבל גם אישור לנהל פוד-טראקים. אבל זה מחיר של אירוע שלם. סליחה, זה מחיר של אירוע שלם, תדייקי. את אף לא מדייקת, תדייקי אבל, תדייקי. אני לא מדייקת. אני רוצה לסיים אירוע שלם אני רוצה לסיים את מתי אירוע כדי לדעת. אפשר להפסיק שם. אז עכשיו, זה הפרסום הדיבתי, לפרסם את מה שעשינו. זה לא נכון, זה שקרים. עכשיו, תקשיבו, הדברים האלה, כל מה שאומרים, דיבה, לא דיבה, משהו קצת, למה זה מצוין? כי בסופו של יום זה יבוא לבית משפט. וכשזה יבוא לבית משפט, אני אעיד את אותם אנשים שאני מעורבים אני אזמין את מי שטוען שאני טוענת שהחברה, אני אזמין את מי שטוען שהחברה זה קשה, כולל היועמ"ש, כולל הסגנים, כל האנשים שטוענים את מוציאים את הדיבה שלהם, והם בסדר גמור. אז גם עליי זה לא מאיים. למה? לא רק שזה לא מאיים, אני הולכת לחפש ולנבור עוד, וכל האמת יצא לאור. עכשיו, זה שמנסים, זה הדיבה קיקיונית ומצחיקה, להשתיק אותי, אתם רואים, לא מצחיק. עכשיו, לא רק זה. אם הכל בסדר, ואם האירועים הם שקופים, אין בעיה. למה אתם לא רוצים לקבל את ההצעה? אתם לא רוצים סיפורים, אתם לא קשורים להם בפרק כל האירועים. אנחנו הפרטנו שאנחנו עושים דרך חברה כלכלית, דרך העירייה, דרך החברה העירונית. הפרטנו אותה לחברה פרטית שהיא תנהל לנו את האירועים. אני לא מבינה, הם שייכים אלינו על חברת בת עירונית שאני לא יודעת ממנו? איזה מין היגיון זה? לקחת אירועים שעולים מינימום 10 מיליון שקלים בשנה במינימום לפי התקציב. אתם גם לא מוכנים לפרסם לציבור כמה זה עולה לנו. אנחנו לא יודעים בכלל אם הם עושים מכרזים לאותם אנשים. כמה משלמים למפעילים, כמה משלמים לזמרים, כמה משלמים לאנשים שעובדים איתם בספקים. אנחנו לא יודעים כלום. למה אתם לא רוצים? אתם יודעים למה? אתם לא רוצים שזה יתגלה. כי אחרת אתם אומרים, תמר, תוריד לי את זה, אני מתפרצת לדלת פתוחה. עיריית אשקלון פועלת, כי אני רואה שאם אני לא אעצור אותה, אני תעצמי לעולם, אז צריך לעצור אותה. עיריית אשקלון פועלת על פי כל דין ומפרסמת בהתאם לדיני השקיפות המידע הנדרש באתר העירייה. עיריית אשקלון תמשיך לפעול להפקת אירועים מהשורה הראשונה בסדר גודל ובסטנדרטים הראויים. לאחר ששמענו את להצעתם של חברי המועצה ולאחר שניתנה התייחסות, אני מבקש להוריד את ההצעה מסדר היום. מי בעד להוריד את ההצעה מסדר היום? תודה. מי נגד? 4 נגד. 3 בעד. בחי אדם. רגע, אבא בעד. בעד? אבא בעד. היא אמרה לי בעד. אבא, אתה בעד, אבא. 5 נגד, כל השאר בעד להוריד את ההצעה לסדר היום. החלטה הצעה להוריד לסדר היום. סעיף מספר 16